חסן אחי? מה, שיקול? שיקול עלייה שלי? הוא גדל בשכונה שנייה, הטיפוס הזה, רבותיי. זה היה שכונה, למה לא ידעתי אנגלית? כי לא רק שלא דיברו אנגלית, בשכונה לא דיברו עברית. לא יודעת, בשכונה בא לכם מישהו, חגגה, חזמה. מה, תשמע, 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 סבא שלך זה המחמור, מי זה סבא שלך? אך שלך זה סבא שלך! סבא שלך! היה מוכן במכולת שלנו! לא מבינים כלום, תשאלו אותו, הבנת פעם את סבא שלך? לא מבינים! אני לא הבנתי אף פעם עם אמרה, אך שכה, לא, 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 לא. אני אמרתי, ככה לך של החמלת ביצים, מה? מה שהיא אמרה, תביא לי, אני לא יודע, מה אני אמרה? נשים לך בסקה, אך שלך, אך שלך, מה? נשים לך בזה כאשר הרגע. מה שהיא... עם האמרסים במה שאמרת, לא יודע. אתה רוצה שגם אחלה בשבוע... מה? אחלה, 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 אתה חותך, אתה זוכר שהוא לא היה חותך את הלחם, אחרי 12 בצהריים אפשר לקנות חצי לחם. אתה סוחר בביתה לחם שלה, אתה אומר, יואי, אמא שלי תהרוג אותי, למה לא הלכתי לפני? וכדאי שלא הייתי שם לפני 12. בבית הייתי מנסח את הלחם, פחד שאיר שלי תראה אותי, והייתי מחביא חצי לחם אחרי כמו מאקו, שאף אחד לא ימצא אותו. בשפה, תראה את זה, טוב, אני לפעם הבאה, הייתי מחביא את ה... הוא נתן לי רעיון, תשחר, אולי אכבד את זה בתוך השפה, ואז שדחפת את הבלבל, חיפשת את חצי הלחם. איש מוזר, אבל אני... זה לא מעניין, אחי. בואנה, עד שם זה סבא שלך, אחי? אז גדלת בשכונה כל החיים, אחי? שיחקנו מדרכות, אני ואתה? שקרן, אחי! וואלה, איזה חכום, את ציינקלין? כי אני לא גרתי שאתה... אני ואתה שיחקנו מדרכות, אני ואתה? איך הייתי בתור ילד? וואי, זה... איך הייתי בתור ילד? ילד חמוד? הייתי ילד... הייתי טוב, נכון? לאחר לא הייתי גונב דברים, לא הייתי ילד... חוץ מפירות, פירות משכנים תמיד מותר לגנוב. שסק בקלמנטים את מותר לגנוב, זה חוק. התימנים כבר היו שמים על כל הפירות, היו רוצים אותם, כי זוכר את זה בכל מיני כאלה עיתונים שלא נדע שזה פרי. כאילו אני אבא, לא עובר? הוא מגדל, הוא מגדל לי את ידיעות אחרונות. איזה ילדות, אחי, איזה ילדות, כפה. אני שמח של האדם, מה אתה עושה היום אחרי? מחסני חשמל? שלום לי, זה לא כשאני אקנות פלזמה, אתה רוצה אשר פלזמה? אתה רוצה אשר פלזמה אשר אסיתי? מה? אתה רוצה אשר פלזמה אשר אסיתי? מה? אתה רוצה פלזמה אשר אסיתי אחרי זה מטפלט? כמו שאמרת, שימי לי בסקית. שלום, בקה מוואי. מי? את? כה, פרה, נראית טוב, מה שמך? איריס, טוב, מה עושה לכם? גננת שילוט. גננת שילוט? מאוד מוזר, מה עשית? אתה תמרור עצור, אתה לא צריך תמונה. לא, לא. עכשיו תחזור למעלה, תחזור מהר לעמוד. גננת שילוט? שילוב. שילוב, למה צריך כאילו... שלוש, ארבע? מה זה אומר, כפר עליך? אני יודע שזה כאילו... זה אומר משהו כאילו, שילוב, למה יש גננת שילוב משלבת? את כאילו באה ואת רואה ילד כזה מטורלל בארגז חול. אני מת על חולת חול. אני זוכר של חתול או חול. שלום ילד, מה שלומך? בוא לך קצת חול, בוא לך. קודם כל שלב ידיים. אני מדבר איך אני אוכל ככה, יפה. וואו, אז כאילו, את עוזרת לילד שהוא קצת במצוקה, את גורמת, אבל זה לא מוזר יותר שפתאום איזה מבוגר יושב עם הילד וכל הילדים מסתכלים לו ככה, אל תבור איתו יותר לעולם. הוא נראה לי משת"פ. זה לא יותר מוזר לילד, כאילו? זה עוזר לסך הכל, זה מדהים, אז כאילו, את יש לך רגישות שיא, את כאילו גננת, ואת כאילו באה, את לא גננת כמו האבלות האלה שהן. כולם לשבת וזהו. את כאילו. אתה יכול לשבת או לעמוד. אבל תמיד, לשלם. כאילו,
לא, יש לך, את בין, את כאילו רגישה על, כאילו את גננת יותר טובה משאר הגננות. כי את קיבלת כאילו, את כאילו הרמטכ"ל של הגננות. את כאילו הסיירת מטכ"ל של הגננות. את כאילו האליטה של האליטה. כאילו את כאילו החוד, חוד החוד, קוץ הקצה. היא מבחינתה שאני אמשיך, היא לא רוצה לדעת. נכון, נכון. את חוד החוד. נכון, את קוץ הקצה. נכון, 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 אל תפסיק, זה נכון הכל. עשרו פה כיסא כפרה שהוא צריך מורה לשילוב, זה כיסא שהוא צריך מורה לשילוב. הכיסא כפרה צריכה להיכנס לאיקאה ולדבר רק עם הכיסא הזה. למה אתה לא משלם? וואי, זה יפה בעיניי, נשמע שלי. איריס, מי באת להופעה? וואו, איזה יופי, הבן שלך בן כמה? כמה, הפר של החברה? לא הבנתי מה היה פה עכשיו. הילדה שלו אומרת, יש לך משהו להציע לאמא שלי? לא, לא הבנתי. לא, מה זה להציע? לא, אתה בחורה אתה רוצה? 21 אתה? איפה אתה גר? ראש העין. אני אמצא אותך מישתי. רווקות בבקשה, רווקות. שלום, הנה, תראה, רק דיברת. רק אמרת, היא הצביעה. אתה יכול לבקש יותר מזה ורוצה ומהממת וגם אוהבת את זה. איזה כיף, כי אמא שלו מורה לי שילוב, גם אני אוהב לי שילוב. איך קורא לך אחותי? מיכל, בת כמה? מאלוהים! איפה את גרה? גבעת, איפה זה? ליד, ליד מה? צפון ירושלים, מדהים. יש לך אוטו? לא, באמת. הוא יקבל את האימא. אני אעשה הכל כדי שלא תהיה בתול יותר. ולי דברים לי שלום. הכל עדיף על זה שאתה גומר עלו את כל הקרמים, את כל הסבונים, את כל המוזל כלים, אתה מרקח כביסה. אני אדאג שאתה לא תהיה בוטל. יש לך רישיון אבל? זה מדהים, כפר ולך יש רישיון? לא, נו, זה יפה מאוד, יכולים לצאת יחד למודיעין, לאיזה בר באמצע. אתם רוצים? הם שני מטורללים, מה זה יתאימו? יש פה טרלול, אני כבר קולט, הם שני טרלול. מה התחביבים שלך? רובוטיקה. יש לו בחדר רובוט ככה, אני רוצה לצאת מהשילוב. איך קוראים לך? מראל? בראל? הראל? בראל, למה את קופצת? בראל? הראל. בראל זה אחד מהדרדסים, לא? היה אחד. הדרדס שלקח אותו לבית כנסת, בבקשה, אני בראל, לא, לא, דרדסית, את בעזרת דרדוס, את בעזרת דרדוס. כי כאילו, תהייתי הכי בראל, יש בר כוח, בר מוח ובראל. בטח הוא תימני. את בית כנסת סגור, יש פטריה כזו שכתוב עליה שמע ישראל, תהייתי הכי. לא, לא הצלחתי להתחבר אליך, לא, אני לא מבין על מה הקטע. כמו שיש בר מוח, יש בר כוח, יש בראל. דרדס קטן שעם כיפה, היא מצנפת וכיפה, מי תחתו? כשאתם יפים תגידו לי, כן, אין לי נער אליכם. אני אף פעם לא יודע כמה לעשות, אני לא יודע, אני כאילו מוזג לפעמים יותר, אין לי מושג עד שאנשים מתים בהופעה אחרי. אני מופיע, אני רואה אנשים כבר, הם יושבים בזווית אחרת. הם כבר לא צוחקים, רק מאשרים לך את הבדיחה. נכון. אני לא יודע כמה למזוג, אני לא יודע. אני יכול לעשות שעה ברבע וללכת, אבל וואלה, אני לא יודע, כי נראה לי שאני הולך לראות הופעות, אם זה לא שעתיים, אני לא יכול, אני צריך שם, בן אדם עובר איתי משהו שאני רואה אותו מזיע בתחתון, ורואה בן אדם עומד על הבמה, נה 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 נה. אוי! אני מת על זה, לא יודע, אני אוהב, אני אוהב שזה ארוך, אני אוהב שזה ארוך. יאו רדה! תוכל, אני גם אוהב את זה ארוך. מורים, עוד מורים. צד שמאל לא דיבר איתי, בבקשה. צד שמאל, יש פה מורה או מורה? מדריכה, זה רוצה להשתתף. מה? אני מדריכה. מדריכה למה? לשילוב של יד אחת. מה עם השנייה? לא הגעתי לזה עדיין, אנחנו בקורס של שמאל. מדריכה של מה, תחתי? לנחש. יש פה אנשים גוססים, מה עכשיו שהשיעור? כן, כן, שזה התכנסנו. ברוכים הבאים לשעשוע. שלמי! איתנו שני משתתפים, תנו לי את הבחורה החמודה הזאת שמחזיקה את הלסת, זה בסדר? מחזיקה את הלסת מהנאה? סליחה, ממי? לא רציתי ש... אני אבל ראיתי כפר איזה חיוך יפה שלך, מה את מסתירה? איך קוראים לך?
יעל, שם פייפה, מה עושה לכם אגב יעל? הייטק, טוב, בבקשה, ותנו לי גבר נאה, אתה עם חוצת פרסים, איך קוראים לך אחי? שלום, מי אתה? אני תמיר. תמיר ויעל, בבקשה, תני לנו ברמז אחד, האם זה קשור למתנס, האם את מדריכה בבית, האם את מדריכה לנשים לבד, לגברים לבד, האם את מדריכה בעלי חיים, מה את עושה? גם לנשים, גם לגברים. מעניין. כי זה גם נשים וגם גברים, זה כאילו ביחד? גברים ונשים ביחד באותו הדרכה, באותה הדרכה יש גבר ואישה. גבר ואישה אחד ואחד, שני פריטים, או כאילו שיש, כאילו יש פריט ופריט, או שזה כאילו ביחד. קבוצה. קבוצה! הילד תכף מוציא את הזין, יו. קבוצה ואת מדריכה. בבקשה, אני גם לא יודע, יעל, נסים לחש. מדריכה של מאי. תקשורת, איזה חנוניקה, ככל שזה תקשורת. אנשים פה צפו במחשבות שלהם כל מיני פורנו ואורגיות. אולי איזה תקשורת, אנשים פשוט יושבים ביחד ולומדים איך אפשר לעבוד במשרד הפרסום אחרים. היא מדריכה אותה, אבל פרסמות, כל מיני דברים. סתמיה! אני רוצה להגיד סליחה. שהיית בת 16? 12 שנה. שהיית בת 16? כן. וואו, אוקיי. כי את חנונית! מה לא הבנת? זה ששמת את השוט, נשארת אותו דבר! נשארת אותו בן אדם! אתה אמר לי דמות של הזה, והיום את, תראי איזה קרמה יש בעולם, נשמה! חזרת להיות החנונית גם בלי המשקפיים! ומה זה אומר עלייך, אחותי? שאת חנונית. תהיי משעה, תהיי נאמנה לעצמך. בבקשה. בבקשה. אמא. זה לא יעזור אם תקרא לו מלא פעמים. חזרתי, הנה, אתה איתי אחי, ולא אחרת. מדריכת הורים, איך אני אוהב את הרצינות שלך, אתה כאילו, אתה ידעת כבר, איך שהיא אמרה? אני יודע את התשובה. אוי, מה זה, מה שיש לי? אסלי הבוקבוק לתוך הכוז. ריגולים על הלכה הורים. מה? על הלכה הורים. נו, אז תגיד את זה. מה שישנה אליי, אני אגיד לפני זה, נו. לא, ישנה אליי, אני אגיד, חכה לתור שלי, אחר יהיה לי מדבר, אתה אוכל את הראש על הילדות שלה, כשאתה בת 12, אתה בת 16. אני אמרתי, תראו, בת כמה, אם יהיה לי אותו בת 16, בת 16. בת 12, בת 16, בת 16, אבל כן, אחי. מדריכת הורים, בבקשה, האם את מדריכת הורים? לא! את יכולה לגלות לנו בבקשה? מה הכי קרוב? כן! סלסה! איזה אבלה! איפה אנחנו ואיפה היא? איפה? פסיטו פסיטו! פסיטו פסיטו! וואי, סלסה זה יפה, כפרה עלייך. הייתה לי פה מדריכה סלסה, נראה לי באיזה קטע ביוטיוב, זה את? לא. נכון, הייתה מדריכה סלסה באיזה קטע ביוטיוב. ולא נפגשנו, כלומר לי, מה? הייתה מדריכה סמבה, עם הנוצות והטווס ברנגן. נכון, מישהי כפרה עם יומן הקפטן. התאריך היה 28 לשלישי, שנה שעברה מדריכה סמבה עם נוצות, קראו לה גלית. כן, של אבא. רציתי לדעת עוד כמה אני הייתי כשהייתי בבית. סוף סוף הולכים לפתור את התעלומה. אני לא יודע, זה 12 או 16? 12. אולי הייתה פלוס, 16 או 30 או 28. שלא לא רואה. וואו, איזה תיק של סקלנים, כפרה. מה זה פרש? מה? For dog with sensitive skin. שמי אתי כזה? זה שמפו לכלב שלך אם יש לו פרווה רגישה? איזה כלב אתה מגדל, כפרה? האו. האו. אולי אתה מגדל חתול, אחי? סליחה? היא עדינה. היא עדינה, זה כלבה עדינה. איזה סוג זה? מורה.
מעורבת, ויש לה, יש לה שיער רגיש. איזה איש רגיש זה שקנית לה שמפו מיוחד כפר, הייתי רוחץ את הכלב עם צינור בחצר. מה, אתה רציני בטח, זה גם כששם לה כזה, אתה מוציא לה את הצהובים של הזה, מקרים של הכלב שלך, אתה בא הביתה, אה? על הבוקר, איזה מדהים, צחצח לשיניים גם? היא נובחת בועת סבון. איזה יפה זה, אחי, שמפו, באיזה ניחוח זה? אוטמיל? אוטמיל. אוטמיל זה דייסה? מה זה אוטמיל? איך? שיבולת שועל. וזה נוסל בעלי חיים השמפו? השמפו לא נוסל, בני אדם.